טוב, ברוכים הבאים לשרשרת ריפוי בפרויקט 555, לי קוראים לו ארג'י ואני שמח לארח היום את דין כהנא, יוצר תוכן ומטפל באמצעות תזונה ואורח חיים בשיטת הרפואה הפונקציונלית. אהלן דין, אהלן מור, נשמע. בסדר גמור, תודה, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, אני חשבתי שאולי נתחיל, אני דין מכיר המון שנים, אני אוהב אותו ואני רואה אותו בשנים האחרונות, יוצר תוכן מסקרן ומעניין באינסטגרם, בפייסבוק, והוא גם מטפל, ורציתי קצת לתת מושג כללי לצופים שלנו, מה זה בעצם טיפול באמצעות תזונה ואורח חיים בגישת הרפואה הפונקציונלית. אוקיי, אז בוא נתחיל. אמ, הרעיון בגישת הרפואה הפונקציונלית היא שלמעשה אנחנו מבינים שלכל מחלה יש גורם מאחוריה. ובגישת הרפואה הפונקציונלית אנחנו רוצים בעצם לטפל בשורש הבעיה ולא בסימפטומים, כדי באמת להביא אנשים לבריאות טובה, ובאמת בשביל לפתור את הבעיה ולא רק לטפל בתסמינים. עכשיו, סתם בוא ניתן דוגמה פשוטה. יש לנו פצע, הפצע מחלים, זאת אומרת הנטייה של הגוף היא תמיד להגיע לבריאות המיטבית. הבעיה מתחילה כשאנחנו חופרים בפצע ולא מאפשרים החלמה. מהמם, אז כל הרעיון בעצם בגישה היא לטפל באנשים ולא במחלות, ולתת את הסביבה הכי טובה באמצעות השפעה של תזונה ואורח חיים וכן הלאה, כדי לתת את ההזדמנות לגוף באמת להחלים ולהגיע לבריאות הכי טובה שאפשר. מהמם. איך הגעת לעסוק בזה? אולי, אתה יודע, זה יהיה מעניין לשמוע את הנקודה הזו. למה החלטת בעצם להתחיל לטפל בגישה הזו? אוקיי, הסיפור שלי התחיל האמת כשאובחנתי עם אלרגיות בגיל 10 בערך. מהמם, אמ, אחרי כמה שנים עשינו קצת בירורים והבנו שזה אלרגיה לאבק ולתיקנים ולחתולים וכל מיני אלרגנים כאלה ואחרים. כשבפועל היה לי מעט מאוד מה לעשות עם הדבר הזה, עם המידע הזה. כי לא מהכל אפשר להימנע, וגם כשנמנעתי, זה לא בהכרח עזר לי. והייתי בטיפול תרופתי ששילמתי עליו מחיר מבחינת עייפות מאוד קשה. ובקיצור, זה מאוד מאוד פגע לי באורח חיים. הגעתי למצב שאני פעם בשבוע, פעם בשבועיים, יש לי כמו איזה סאגה של צינון כזה. זה פשוט היה בעיניי עינוי. והיו תקופות שפתאום הכל היה בסדר, ואמרתי, רגע, אם הכל בסדר בתקופות מסוימות, זאת אומרת שיש את האופציה, יש את הפיצ'ר הזה. ואם יש את הפיצ'ר, זה אומר שכל מה שנשאר לי לעשות זה להבין מה גורם לזה, או מה יכול לגרום לזה שאני אהיה רוב הזמן ברמיסיה, זאת אומרת שאני לא אחווה את ההתקפים האלו. אה, ושם התחיל בעצם מסע שבו נכנסתי לעולם הזה בשביל לטפל קודם בעצמי, והתנסיתי עם גישות שונות ותזונות שונות וצומות וכל מיני דברים. ואחרי משהו כמו שנתיים פתאום נעלמו ההתקפים, ואני סופר חודש ואני רואה שהכל בסדר, וחודשיים ואין לי התקף, וחצי שנה ושנה. ואז הבנתי שבעצם עשיתי שינוי שבאמת באמת כנראה פתר את הבעיה מהשורש. כן. אתה פשוט נתקלת בסיטואציה הזו שהרפואה המערבית או הרפואה הקונבנציונלית לא מצליחה לגעת או לטפל בדברים מסוימים באורח חיים שלנו. אתה ממש משם נבעת. אוקיי. נכון מאוד. תראה, אני חושב שלרפואה פונקציונלית יש יכולת מאוד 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 מדהימה כשזה נוגע לדוגמה לרפואת חירום. מהמם, מישהו שחלילה עבר תאונה, התקף מהמם, לב, אין לנו שום דבר להציע במסגרת תזונה ואורח חיים בריא, זה לא רלוונטי באותן דקות. מהמם, ויש להם גם כלי אבחון מדהימים, כאילו טכנולוגיות שמדהימות. כשזה נוגע למחלות כרוניות, הרבה פעמים אנחנו יכולים לאבחן, הרבה פעמים אפשר לטפל בתסמינים, אבל בדרך כלל, בוא נגיד ככה, הרפואה המקובלת קצת יותר מוגבלת כשזה נוגע למחלות כרוניות. אוקיי? גם המחלות הפשוטות כמו סכרת, וגם מחלות מורכבות יותר כמו מחלות אוטואימיוניות כאלו ואחרות. ואנחנו עדים לכך שלא פעם גם רופאים מפנים מטופלים הגיעו לאיזושהי יכולת לעזור במסגרת מה שאפשר, והם אומרים לך תנסה דיקור, לך תנסה את הגישה הזאת, את הגישה ההיא,
באמת בשביל לנסות ולעזור יותר לאותם אנשים שמתמודדים עם בעיות כאלו ואחרות. אוקיי. אז בעצם הגישה שלך מיועדת לעזור למי, זאת אומרת, מי האדם שהכי כדאי לו להגיע אליך, או שהכי מגיע אליך באופן טבעי לקליניקה שלך היום? אתה יכול ככה לתת לנו איזושהי מפה? בהחלט. אז ככה, מי שמגיע אליי זה החל מאנשים שפשוט רוצים, מתעניינים לגבי אורח חיים בריא ורוצים ללמוד עוד, לשפר את הבריאות שלהם, מה שנקרא רפואה מניעתית וכן הלאה. ואנשים שגם מתמודדים עם בעיות כרוניות כמו שהזכרתי, בעיות מטאבוליות, בעיקר, אפשר להגיד שבעיקר בעיות בדרכי העיכול, אלרגיות ובעיות אוטואימיוניות. אבל בסופו של דבר כל בן אדם כמעט ירוויח